אני זבולון אורלב, חבר בסיעת הבית היהודי, מפד"ל החדשה. נולדתי בישראל, ירושלמי. נשוי, אב לארבעה ילדים, וסבא מאושר לתשעה נכדים מקסימים, כן ירבו. למדתי והתחנכתי במערכת החינוך הציונית דתית, בתנועת בני עקיבא, בישיבת בני עקיבא נחלים, בישיבת ההסדר כרם ביבנה, ואת הכשרתי כמחנך רכשתי במכללת מורשת יעקב. כן למדתי באוניברסיטה העברית, מדעי הרוח והחברה. בצהל שירתתי בנחל המוצנח. בעבר כיהנתי כמנכ״ל משרד הדתות, מנכ״ל משרד החינוך והתרבות, ובכנסות קודמות כיהנתי כיושב ראש ועדת החינוך והתרבות, יושב ראש הוועדה למדע וטכנולוגיה, יושב ראש הוועדה לביקורת המדינה. בכנסת ה-16 כיהנתי כשר הרווחה בממשלת שרון, עד התפטרותי 10 חודשים לפני ההתנתקות. החזון העיקרי שלי קשור לחינוך. אני מאמין שלמערכת החינוך יש את ההשפעה העיקרית על גורלה של מדינת ישראל ועתידו של העם היהודי. בחדרי הכיתות מצויה החזית העיקרית בה אנו מתמודדים עם הייעוד שלנו כעם היהודי בארץ ישראל. אני מאמין כי משנת הציונות הדתית וערכיה הם הם הדרך הנכונה והמתאימה ביותר לגיבוש אופייה של החברה בישראל ולעיצוב דמותה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. תפקידנו בבית היהודי המפד"ל הוא להנחיל למדינת ישראל את הערכים הללו כשהחינוך בראש.